העיר שלנו הייתה ליד ורשה, ונכנסו הגרמנים אלינו, ועשו כל מיני סידורים, הפכו את העיר לגיהנום. כל יום שהיינו קמים בבוקר, היו גזרות חדשות. זה התחיל שחשבו לעשות גטו. אחר כך כל האנשים שעבדו לא יוכלו ללכת לעבוד. אותנו מבית ספר העיפו את היהודים. וככה כל יום שהיינו קמים, כל מיני גזרות. יום אחד קמנו, שהחליטו כבר לעשות את הגטו, אז להתחלף עם הדעות. הפולנים יבואו לגור איפה היהודים, והיהודים ילכו לגור איפה הפולנים. לנו פשוט צחק המזל, שזה שהיה גר מולנו, הייתה לקומת אותו דירה, בא אלינו שנתחלף. הפולני בא ליהודי שנתחלף. התחלפנו. אבל באיזשהו שלב אבא שלי ראה שזה כל פעם יותר גרוע, כל פעם יותר גרוע. הקימו מחנות, הרסו את הבתי כנסת של הרב מגור. הייתם עם טלאי? גם זה, לא טלאי, אנחנו הלכנו בלבן ומגן דוד. אחר כך התחילו עם הטלאי. היינו הולכים במדרחוב, היו מגרשים אותנו לרדת על הכביש. היו מרביצים, אתה כן אשם, אתה לא אשם, זהו. פעם הרביצו לאבא שלי, הוא חזר מאוחר בלילה. מה זה הרביצו? מכות רצח. בת שום דבר. תשאלי אותי בת מה? אני לא יודעת. הרביצו. וככה עינו אותנו מכל מיני כיוונים. אבא שלי החליט, אי אפשר לחיות. אז שמענו באיזו עיירה, לא רחוק מגור הקלווריה, ששם אין עוד כמעט גטו. אז הזכרנו עגלון, איזה גוי עם עגלה, והוא לקח אותנו לעיירה הזאת. זה נסיעה של שעתיים. הגענו לשם בלילה, כל הלילה הסתובבנו עם העגלה, אף אחד לא יצא. אוי, ופתאום קפצה איזו אישה. והיא יצאה אלינו ושאלה, מאיפה אתם? האמא ואבא שלי דיברו שם איתה. היא אמרה, בואו, אני אקח אתכם אליי הביתה. שמה שמיכות, וככה השכיבה אותנו על הרצפה עד הבוקר. בבוקר התחלנו לראות איפה אנחנו. הסתכלנו פה, אז מצאנו כל מיני בני עירים מהעיר שלנו שכבר ברחו. והם עזרו לנו. עזרו לנו למצוא דירה, להשכיר. הזכרנו דירה. בגדים יותר מדי לא היו לנו. אבל הסתדרנו מה שיש.